הר, מעבר מהר. יש גם משהו לדגן, פרסה הזה. לא, לא בסדר. לא? מה אני יודעת? זה היה יותר ראשון. ציבצי. מה זה? מה? בין צבא ארוך את ה... יא, יא, יא. אתה סגן את הצבא. וכמנו מביטים הזה מדי... יא, יא, יא. וזה לפעמים דרך אבי קדיש הזה גם? לא, אבי קדיש, אבי קדיש, אבי קדיש, אבי קדיש, אבי קדיש. אז זה היה שם שמונה דרך אבי קדיש? לא, שם בצבא טייל. חבי קביס, אבל זה היה שם דרך אבי קדיש. לא, אבי קדיש, אבל מה שזה בצבא טייל. וזה איזה זה אצלך. אה, זה ידע זה. אני גם לא מסמר את זה, זה מסע עשה. אני אפתור אותה. יא, יא, אני לא. Ja, die Verlust, das ist schon so gezahlt. Ah, okay, nicht schon.